שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 למאי 2016. הירח בסרטן היום עדיין מרובע לאורנוס ומשושל השמש על הבוקר. המרובע לאורנוס חסרי סבלנות, רוצים להתקדם, אין לנו כל כך רצון להתעסק בדברים תפלים, אין לנו כל כך זמן לכל מיני שטויות, אנחנו רוצים לרוץ קדימה. אנחנו רק צריכים להיות מספיק ארוכי רוח עם אנשים מסביב. ומשושל השמש, זמן דווקא כיפי, זמן דווקא מגניב, זמן שאנחנו יכולים להרגיש יותר את הכיף של החיים, יותר מסופקים, יותר טוב לנו. אז איך שתי ההשפעות האלה פועלות ביחד, אתם שואלים? קצת פחות סבלנות והרבה יותר כיף. בסך הכל זמן חיובי אם אנחנו מתנהלים איתו נכון. יש משולש לחירון בצהריים, עוד פעם זמן חיובי, ואז ב-2 בצהריים הירח הופך להיות שחור והיום הופך להיות הרבה יותר מינורי. תזכרו שגם מרקורי עדיין נמצא ברטרו שלו עד ה-22 למאי, זמן שכל כלי התקשורת שלנו ותקשורת שלנו עם עצמנו ועם אנשים אחרים יכולה להיות יותר מאותגרת כרגע. כל הניווט שלנו דרך החיים, עברנו יומיים של קזימי, נגמרו. וונוס עושה היום 150 מעלות לשבתאי, זמן שבו יש דברים שבדרך כלל צריכים להתנקות מתוך מערכות היחסים שלנו, להתנקות מאיך שאנחנו מציגים את עצמנו בתוך מערכות יחסים, מהתפקיד שאנחנו משחקים בתוך מערכות יחסים. יש פה משהו שקשור לטיהור ולהתבגרות באיך שאנחנו מתקשרים בתוך מערכות יחסים. וזה גם יכול להיות קשור לפרידה מנכסים, מחפצים, מכל מיני דברים שאנחנו לא באמת צריכים בחיים שלנו, סוג של ניקיון. תודה רבה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.